שאלה מספר 5, לקוחה ממבחן בשנת 2014, סמסטר אביב, מועד א'. יש לנו תיבה, הפאות שלה הן מקבילות למישורים XZ או YZ או XY. ויש לנו את השדה הזה במרחב, כש-D הוא איזשהו קבוע וככה גם E0. אז אומרים לנו שהשדה הוא בעצם מקביל לציר ה-X, כי יש עליו X כובע, ואנחנו רוצים לחשב את כמות המטען שכלו בתוך התיבה. צריך להסתכל על התיבה הזו בתור תיבה גאוסית, כלומר היא לא באמת תיבה, היא פשוט תחום. אז איך נעשה את זה? אז אנחנו נזכר שאם אנחנו ניקח את התיבה הסגורה הזו ונעשה אינטגרל e.ds על כל התיבה הזאת, על כל הסרפס של התיבה הזו, נקרא לו s, אנחנו צריכים לקבל את סך המטען בפנים חלקי אפסילון 0, וזה אומר שעד כדי להבין מה כתוב בתוך האינטגרל, זה מה שאנחנו צריכים לחשב. אז בואו נראה מה אנחנו צריכים לעשות פה. אז אנחנו רוצים לעשות את האינטגרל, ואנחנו רואים שה-DS הזה, יש לו בעצם שלוש צורות שונות שבה הוא מגיע. אז יכול להיות שאנחנו סוכמים על החתיכות האלו, שעבורן ds הוא dx כפול dz בכיוון y כובע, או על החבר שלו מהצד השני שיצביע בכיוון מינוס y כובע, אבל עדיין יהיה לו את ה-dx וה-dz. יכול להיות שאנחנו סוכמים על ה-dsים האלו, שהם יהיו dy כפול dz בכיוון x כובע, או מינוס x כובע מהצד השני, והאחרונים הם ה-DSים האלו שהם שווים ל... יש להם y ו-x והם מצביעים בכיוון z או מינוס z בצורה הזו. אז אנחנו מבינים שאם אנחנו רוצים לעשות את האינטגרל e.ds ונתון לנו שה-e הזה הוא איזשהו e0 חלקי d x כפול x כובע, הפעמים היחידות שבהן e.ds לא יתאפס זה אם אנחנו לוקחים את החתיכות הירוקות האלו, כי להן יש גם x כובע, ועבור החתיכות האלו y כובע או z כובע אנחנו נקבל 0 ב-dot product בין e לבין ds, ולכן אנחנו מבינים שכל האינטגרל הזה פה מצטמצם להיות מה? מצטמצם להיות q in שווה לאפסילון 0. עכשיו אני לוקח רק את הסרפס שאני מסמן אותו פה, כאן וכאן, רק את החתיכות האלו, ונקרא לזה SYZ, כי הסרפס הזה משתנה ב-Y וב-Z שלו והוא מצביע בכיוון X כובע, וזה יהיה E כפול DY DZ X כובע. אז מפה אנחנו נוציא פעם אחת את ה-E משמאל ופעם אחרת את ה-E מימין, ומכיוון ש-E הוא רק פונקציה של X, אז פה יש איזשהו X0 שעומד בו, כאן יש איזשהו X0 פחות A, כי A זה המרחק הזה פה. אז זה אומר שאנחנו בעצם צריכים לכתוב פה אפסילון 0, האינטגרל של ה-dy dz פשוט ייתן לנו את השטח של החברים האלו. השטח הזה הוא b כפול c. תמונה קצת מבולגנת, אז בואו נמחק כאן כמה דברים לא רלוונטיים. זה אותו x0 את אותו x0-a,
אז החתיכות האלה, כמו שאנחנו רואים, נותנים לנו b כפול c, שזה פשוט השטח a. אנחנו נקבל epsilon 0 כפול b כפול c, ועכשיו יש לנו את ה-e של x הזה, להציב אותו פה ופה. אז כשאנחנו מציבים אותו כאן, יש לנו e של x0, והיה פה x כובע דוט x כובע, אחד בא מה-e והשני בא מה-ds. השני בא לנו עם מינוס, מכיוון שפה היה את ה-x כובע מ-e, אבל היה לנו דוט של מינוס x כובע מה-ds שלנו, שהפעם מצביע לכיוון ההפוך. ds מצביע שמאלה. ולכן בסך הכל אנחנו מקבלים אפסילון 0, b כפול c. עכשיו יש לנו x0 חלקי d. רגע, בואו נסתכל. e0 חלקי d כפול x. זה יהיה המצב בהתחלה, והמצב בסוף יהיה e0, x0 מינוס a חלקי d. בסך הכל, אפסילון 0. b, c, e0 חלקי d, פה יש לנו x0 מינוס, x0 מינוס a. אפסילון 0, e0, a, b, c, חלקי d, זו התשובה, סך הכל, לגבי כמות המטען שנמצאת בתוך התיבה הזו. לכן תשובה א' נכונה.